יש לנו עכשיו שבוע חדשה, פרשס ויירו. שבוע שעדיין לא היה בזה עולם. לא היה, מאוז תחיל לסבריר, לא היה לנו את השבוע הזו. היום טס, חסמן, וטוב שין שם החס, היה לא פעם טוב שין שם החס. 5,768 שנה, עוד לא היה שבוע כזה, כמו שהשבוע הזה. אם תוכלו להכניס בעצמכם הידיעה הזו, קודם כל, השבוע יהיה לכם משמעותי. מה, אתם יודעים מה זה שבוע? שבוע חדש. בואו נחלק את השבוע לימים. היום יום הראשון. היום הראשון הזה עוד לא היה לנו אף פעם ולא יהיה לנו. לא יהיה לנו, גמרנו. גומרים? גמרנו. אבל בני אדם לא חושבים מזה, אני כל כך מטומטם, כל כך הלב שלי, לב או אבן, המוח שלי רק חושב שטויות, הפה שלי רק מעוניין להתערב, להריב עם אשתי, עם להריב עם כולם.